אני פה מתחת לפרגולה, אבל הגינה שמאחוריי נמצאת בשמש מלאה. אנחנו עכשיו באמצע אוגוסט, תחילת אוגוסט, שמש נוראית בחוץ. פה אנחנו רואים בעצם גינה תלויה על שלוש קומות, נשתלה במפנה מזרחי, כלומר השמש זורחת שמה בבוקר, עולה מעלינו ונעלמת לה באזור 12-11 בצהריים, אפילו 12, בין 11 ל-1 בצהריים. ככה שמשעות הבוקר עד השעה 1, חם פה מאוד ושמש ישירה על הצמחים. לכן מראש הצמחים שנבחרו הם צמחים שעמידים לתנאים של מפנה מזרחי, עם שמש חמה ישירה משעות הבוקר עד שעות הצהריים. אם לא היינו בוחרים את הצמחים המתאימים, הגינה שמאחורינו לא הייתה מצליחה, וזה לא משנה אם היינו שמים לה את כל התנאים הטובים, הן מבחינת השקיה או דישון. כאן הבחירת צמחייה היא בדיוק בהתאם למפנה הקיים. מפנה מזרח, חייבים למצוא את הצמחים המתאימים. אגב, מפנה מזרחי זה שמש של לפחות 6 שעות שמש ישירה על הצמחים. במקרה הזה יש מפנה מזרחי שזה 4 שעות, פה במקרה הזה זה שמש 6 שעות ישירה על הצמחים. היינו חייבים להתאים צמחים בהתאם לכמות השמש. כמו שאתם רואים, הכל נראה טוב, כי הבחירה הייתה נכונה מראש.